כשגבר אוהב אישה, הוא רוצה ללכת לטייל איתה תחת אור הירח, להחזיק לה יד, הוא רוצה לישון איתה, הוא רוצה לקום איתה בבוקר, הוא רוצה ללכת לשתות איתה, לאכול איתה, הוא רוצה לראות איך היא אוכלת, הוא רוצה לקנות לה מה שהיא אוהבת לאכול, מה שהיא אוהבת לשתות, הוא רוצה לעשות לה כיף, זה מה שהוא רוצה לעשות. כשגבר רק רוצה לעשות איתה כיף ללילה, אז הוא לא מעוניין לעשות כל הדברים האלה. אז אם הגבר שלך לא רוצה לעשות איתך כל הדברים האלה, והוא לא רוצה לישון איתך, והוא לא רוצה לצאת איתך, והוא בא לפעמים, אבל אז נורא כיף, אז זה בסדר, כי גברים לפעמים נורא כיף להם, וזה בסדר מבחינתם. אבל זה הכל, כמו שאני אומר, הם רוצים פיצה, והפיצה טעימה להם והכל, והם יחזרו עוד חודשיים, עוד חודש, עוד שבועיים. אם הם אוהבים אותך, הם יעשו דברים אחרים לגמרי. סלנט שלי את עצמך, מה עושה גבר שאוהב? ואם הוא לא עושה את זה, אז כנראה הוא לא אוהב. ואם אתם נפגשים מעט מאוד, לא ישנים ביחד. והוא לא משקיע בך, ולא מתקשר, ואין עקביות. אתה יודע, אהבה זה לא. עכשיו תחליטי מה את רוצה לעשות עם זה.